שלום לכולם, כאן ליאורה. בסרטון הקודם ראינו כיצד אנחנו יוצרים טעויות בג'ימייל, והפעם ברצוני להסביר כיצד אנחנו משתמשים בטעויות הללו. טעויות בג'ימייל מאפשרות לנו לארגן את המיילים בצורה מסודרת, לבצע תיוג של המיילים לפי נושאים, מאפשרות לנו לתת למייל אחד כמה תוויות, כאשר כל תווית היא לא תלויה בתווית אחרת. כדי להעביר את המייל לתווית המתאימה יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, העברה בעזרת גרירה. אנחנו עומדים עם העכבר על הודעת הדואר שרוצים להעביר. מופיעה תמונה של יד. בעזרת היד, תוך כדי לחיצה על העכבר, אנחנו גוררים את ההודעה לתווית המתאימה, ואז ההודעה עוברת לתווית. היא לא נשארת בתיבת דואר נכנס, אלא עוברת לתווית. אם זו רשימת האימיילים, ואלה התוויות, בוחרים את התווית, מופיע כאן עכבר בצורת כף יד, וכמו שאתם רואים רשום כאן נעביר שיחה אחת, גוררים בעזרת העכבר לתוך התווית שאליה אנחנו רוצים להעביר את השיחה. אפשרות נוספת, אנחנו מסמנים את ההודעה וניגשים לסרגל הכלים העליון של הג'ימייל ובוחרים באפשרות העבר אל. מה שאנחנו בוחרים באפשרות העבר אל, אנחנו מקבלים רשימה נפתחת של כל התוויות. כמובן יש כאן פס גלילה, אם יש לנו הרבה תוויות. אנחנו בוחרים את התווית שאנחנו רוצים להעביר. וההודעה עוברת לתווית המתאימה. אנחנו יכולים במקום להעביר את המייל לתווית, לסמן אותו בתווית הרצויה, והוא עדיין נשאר בתיבת דואר נכנס. על מנת לעשות זאת, אנחנו מסמנים את הודעת הדואר שאנחנו רוצים לתת לתווית, ובסרגל הכלים העליון של הג'ימייל, במקום לבחור, כמו שבחרנו קודם בעבר אל, אנחנו בוחרים הפעם בתוויות, רשום לנו כאן סמן כתווית, אנחנו לוחצים, גם הפעם נפתחת לנו רשימת התוויות, שוב עם פס גלילה, בוחרים את התווית הרצויה, ואז ההודעה שלנו תסומן בתווית. הנה כאן דוגמה למספר הודעות שמסומנות בתווית אחת או יותר, כאשר, כמו שאמרתי קודם, כל הודעה יכולה להיות מסומנת ביותר מתווית אחת, והתוויות הן בלתי תלויות אחת בשנייה. אתם רואים שהתוויות הן צבעוניות, אנחנו יכולים לתת צבעים לתוויות, שימוש בצבעים מאפשר לנו לארגן טוב יותר את המיילים ולהציג אותם מבחינה חזותית בצורה יותר נוחה. על מנת להגדיר צבע, אנחנו צריכים לעמוד בצד התווית, מופיע לנו חץ, ברגע שאנחנו לוחצים על החץ, נפתח לנו האזור הזה. כמו שאתם רואים, יש כמה אפשרויות, אחת האפשרות הראשונה היא צבע התווית, ואז אנחנו יכולים לבחור את צבע התווית. אחרי שאנחנו בוחרים את צבע התווית, כל התוויות, כל האימיילים שהם באותה תווית, יצבעו באותו צבע שבחרנו. עד כאן להפעם, תנסו, תהנו, ניפגש בסרטון הבא, שלכם ליאורה.